היי, כאן שוב סרגי צ'רניק ובילוני מובילן, היום אנחנו נדבר על מס ספקולציה. Uh, הרבה אנשים מדברים על מס ספקולציה שמוטל בגרמניה, על הרווחים שאתם עושים במכירת נכסים. אז uh, אני חייב להבהיר כמה דברים. קודם כל היופי במס פיקולציה בגרמניה זה שבגרמניה אין מס פיקולציה, בגרמניה יש מס הכנסה ואת מס הכנסה בגרמניה מטילים על כל ההכנסות שאתם יכולים לקבל, היות ומדובר בהכנסה מעבודה שכירה, היות ומדובר בהכנסה פרטית מעסק פרטי, היות ומדובר במתנות, היות ומדובר בזכייה בלוטו ועוד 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 ועוד, היות ומדובר בהכנסה שאתם מקבלים ממכירת נכס שבבעלותכם. עכשיו <חשוב>, חשוב להבין שבגרמניה לוקחים את כל ההכנסות שלכם מכל הסוגים, משפריצים אל תוך דלי אחד ובודקים את ההכנסה הכוללת. כשאתם מוכרים נכס בגרמניה, נוטריון חייב לדווח למס הכנסה, לפיננס סאמפט, על, על כך שאתם עתידים לקבל הכנסה. לוקחים את ההכנסה שאתם קיבלתם על מכירת נכס, מפחיתים ממנה את התשלום שאתם שילמתם עבור אותו נכס לפני שנים ומקבלים רווח. את הרווח הזה מוסיפים להכנסות אם יש לכם, שאתם הפקתם בגרמניה באותה שנה קלנדרית ואז מפעילים מס. מס הכנסה, שוב, אין מס ספקולציה בגרמניה, יש מס הכנסה ומס זה גדל ככל שההכנסה שלכם גדלה. מס הכנסה בגרמניה הינו בין 14 על, עד 42 אחוז על סך הסכום. אז כשאתם מכרתם נכס בגרמניה אתם חייבים לשלם מס הכנסה על הרווח שאתם הפקתם. אם אתם גרים בנכס שלכם לפחות שלוש שנים אתם פטורים ממיסוי על הרווח שאתם מפיקים על ידי מכירת הנכס. אם אתם הזכרתם כאנשים פרטיים את הנכס למשך לפחות עשר שנים, כלומר נכס היה בידיכם לפחות עשר שנים, אתם שוב פטורים ממס הכנסה על הרווח שאתם הפקתם במכירת נכס ספציפי. עכשיו תשימו לב, אם אתם לא שלמתם מס הכנסה, כלומר מכרתם נכס אחרי שלוש שנים של מגורים בתוך הנכס, או אחרי עשר שנים של השכרת הנכס, אתם לא תקבלו פטור, כן תקבלו פטור בגרמניה, אבל אז כשתביאו כסף לארץ תצטרכו לשלם מס הכנסה בארץ, כי בין גרמניה לישראל יש הסכם על מניעת מיסוי כפול. אם אתם שילמתם מס הכנסה בגרמניה, אתם לא תשלמו מס הכנסה בארץ. אם אתם לא שילמתם מס הכנסה בגרמניה, אתם כן תשלמו מס הכנסה בארץ. אם מס הכנסה בגרמניה היה נמוך משיעור המס בארץ, אתם תצטרכו להשלים. אם מס הכנסה בגרמניה היה גבוה יותר, אף אחד לא יחזיר לכם כסף בארץ. שימו לב. עכשיו, מס הכנסה בארץ הוא בין עשרה עד ל-50%. גם בגרמניה, גם בארץ, מס הכנסה הוא מס מדורג. בין גרמניה, לישראל אין החלפת מידע. גם חשוב. אז אם יש לכם שאלות, תשאלו. תשימו לייקים, תשתפו את הידיעה, סרגי צ'רנר, גרויינו מובילין, ביי. ובתיאור למטה, בתיאור לסרטון הזה, אני אשים מידע בעברית שהעברתי דרך גורל טרנסלייט על מיסוי בגרמניה, מיסוי בארץ, ורשימת המדינות איתם לגרמניה יש הסכם למניעת מיסוי כפול. ביי.